שלום וברכה לכולם. אנחנו נמצאים כאן בקברות המכבים. למעשה המכבים הם אלו שנלחמו, ולזכר למלחמה שלהם ביוונים ובמתייוונים, אנחנו חוגגים את חג החנוכה. למעשה אנחנו היום קצת נדבר מה זה חנוכה, מה זה חשמונאים, מה ההבדל בין חשמונאים למכבים, מה הקשר בין המכבים לחנוכה באמת, ועל המלחמה הזאת שהייתה בעצם כאן, בשטח הזה שבאזור מודיעין, כפי שאנחנו נמצאים כאן, באזור העיר מודיעין, היישוב מתתיהו שעל שם מתתיהו המכבי, לפיד שגם כן קשור קצת לעסק, וחשמונאים, היישוב הסמוך, כאן בקברות המכבים, בשטח הזה, בשכונה הזו, התרחשו גם כן הקרבות שנלחמו המכבים, שהם בעצם החשמונאים, עם היוונים. בשנת ג' אלפים, כלומר 3,000 לבריאת העולם, תפרש חף א', שזה בתקופת האלף הרביעי, בשנת רש י' ג', שזה 213 שנה לבניין הבית השני, באמצע תקופת הבית השני, בית מקדש השני, התרחשו הקרבות של מתתיהו ובניו עם היוונים. למעשה חג החנוכה נקרא חנוכה מכיוון שהיוונים חנו בקפה או נחו בקפה. מה זאת אומרת? הם נלחמו לפניכם במשך תקופה עם היוונים והם נחו מהמלחמה, כלומר סיימו את המלחמה בקפה, בכסלם, שזה חג החנוכה. השאלה הנשאלת היא, מדוע לחג החנוכה קוראים חנוכה? הרי כיוון שהמכבים, לפי מה שידוע לנו בכל אופן, הם ניצחו. כיוון שהרי הם ניצחו במלחמה הזו, אנחנו צריכים לדעת למה זה נקרא חנוכה. הרי לכאורה, הייתי קורא לחג הזה ניצחוקה. מדוע? כי הרי שעושים נס או זכר לניצחון במלחמה, אני לא עושה את זה לזכר מה שאנחנו, לזכר זה שאנחנו מהמלחמה, לזכר זה שהסתיימה המלחמה. אלא לזכר זה שניצחנו במלחמה. השם של החג צריך להיות ניצחוקה, ולא חנוכה. מדוע בעצם קוראים לו חנוכה? למעשה, המטרה של כל המלחמה כאן, אנחנו צריכים להבין שהייתה כאן אידיאולוגיה עצומה לקבוצה של כמות קטנה של אנשים, להילחם באימפריה הגדולה, אימפריית יוון. קבוצה של מתתיהו בראשם האבא והבנים שלו, שזה יהודה, יוחנן, יונתן, שמעון ואלעזר, יוצאים למלחמה על אימפריה שלמה. מה הקטע שלכם? לכאורה זה מעשה התאבדות. מדוע? כשנבין את הסיבה, נוכל להבין גם כן למה לחג הזה קוראים חנוכה ולא ניצחוקה. למעשה, המטרה של היוונים הייתה להשכיח מעם ישראל את התורה ואת קיום המצוות. כמו שאנחנו אומרים בתפילת על הניסים שבנוסח התפילה, להשכיחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך. היוונים רצו להשכיח מעם ישראל את התורה, את האלוקים ואת קיום התורה והמצוות. מה שהם עשו בשביל באמת להשכיח מאיתנו את המצוות הללו, הם גזרו גזרות, והגזרות שלהם זה ראשי תיבות של המילים חשמל. זה חודש, כלומר קידוש החודש שנעשה על פי הידע מתי זה מולד הלבנה, ועל פי זה אנחנו יודעים מתי זה חגי ישראל, כדוגמת פסח, שבועות, סוכות. כל החגים אנחנו יודעים על פי הידע מתי זה ראש חודש. גזרו היוונים, אין מושג של קידוש החודש. שבת, שמירת שבת, ברית מילה ולימוד תורה. חשמל, חודש, שבת, מילה ולימוד תורה. וכך הם רצו להשכיח מעם ישראל את הידע על המצוות, את שמירת התורה וקיום המצוות. מה שעשו המכבים, הם בעצם נלחמו לא כדי לנצח אימפריה, לא כדי להפגין כוח ולא כדי להראות את כוח הזרוע, בכלל לא. המטרה שלהם הייתה לנוח, פשוט מאוד לנוח. הם רוצים לקיים את מצוות התורה ולשמור את התורה ואת המצוות במנוחה, בשלווה, בלי שום גזרות, בלי שום יוונים על הראש, ולכן הם יצאו למלחמה. אנחנו רוצים לשמור את מצוות האלוקים בלי שום הפרעה. המטרה במלחמה לא הייתה ניצחון, אלא המנוחה שתבוא בעקבות הניצחון. ולכן, חג החנוכה נקבע לזכר המטרה שהושגה. מה המטרה? המטרה היא לא ניצחוקה, לא הניצחון, אלא החנוכה, החנייה, המנוחה מהמלחמה, זאת המטרה, ולכן חג החנוכה נקרא חנוכה. חנו בקפה או נחו בקפה. אז מה באמת ההבדל בין המכבים לבין החשמונאים? למעשה, חשמונאים זה שם המשפחה של אותה קבוצה שנקראת מכבים, מכבי, או איך שכולנו מכירים אותם,
כאן בקברות המכבים. חשמונאי, זה שם המשפחה, משפחת חשמונאי. הם היו הכהנים ששימשו בבית המקדש באותה תקופה. משפחת חשמונאי, מה זה מכבים? מה זה מכבי? המילה מכבי זה בעצם הסמל שלהם שהם חרטו על דגלם כאשר הם יצאו להילחם. יהודה המכבי נקרא כך מכיוון שהוא זה שכתב את הסיסמה הזו, הוא בנו של מתתיהו, והוא זה שכתב את המילה מכבי על הדגל. מה זה מכבי? מכבי זה ראשי תיבות של הפסוק מי כמוך באלים השם. כלומר, כאשר הם יצאו למלחמה, וכמו שהסברנו, המטרה של המלחמה הייתה לקיים את מצוות התורה במנוחה, הכרזת המלחמה הייתה, אנחנו רוצים לשמור את התורה ולקיים את המצוות. מי כמוך באלים השם, אתה ריבונו של עולם, תעזור לנו במלחמה נגד האימפריה הגדולה, אימפריית יוון. מכאן השם מכבים, מכבי. החג הזה, חג החנוכה, נחגג 8 ימים. הספרה 8 היא בעצם גם כן נמצאת בתוך השם של קברות המכבים, של אותם מכבים שכפי שאמרנו, קוראים להם חשמונאים. חשמונאים, הם הדגישו את הספרה 8. ננסה להבין מה המשמעות הפנימית של המספר 8. לא רק זה, גם כן הנס נעשה בפח של שמן, וגם כן הזכר לכך זה הדלקת מנורה עם שמן זית למהדרין שנוהגים בשמן. מה העניין של השמן 8 חשמונאים, הספרה 8? למעשה, תרבות יוון היא מגלמת את הספרה 6. מדוע? מכיוון שיוון זה יוד, וו ונון, ובגימטריה זה 66. 6, 6. גם כן סוס זה בגימטריה 6, 6, 6. מה הקשר בין הדברים הללו? למעשה, על פי תורת המספרים שמגלה לנו המהר"ל מפראג, הפנימיות של המספרים זה כך. המספר 6 מסמלים תמיד על, מסמל על ששת ימי המעשה. חומר, תמיד על הטבע האחור, מה שנקרא החומר האחור. המספר 7 זה מסמל על שלמות הטבע קצת יותר רוחני, לכן היום השביעי שבשבוע זה שבת המלכה. לכן השבע הוא קצת יותר רוחני, אבל עדיין בתוך החומר. שלמות הטבע זה נקרא. הספרה 8 תמיד היא מעל הטבע. לכן גם כן הציור של 8 זה אין סוף, כי 8 תמיד זה מעל הטבע. היוונים הדגישו את הספרה 6, את החומר, את הטבע, את הנקודה הזו שנקראת גוף. מדוע? אנחנו יודעים שתרבות יוון בעצם היא נקראת התרבות ההלניסטית שהתפתחה בעקבות שילוב של חוכמת ספרטה וחוכמת אתונה. ספרטה זה היה בעצם תרבות הגוף, ששם היו מקריבים קורבן לאליל שנקרא יופיטר אולימפי, מכאן השם אגב אולימפיאדה, וחוכמת אתונה, ששם היו חכמים גדולים, משכילים, שעשו הרבה מחקרים במדע, חוכמת אתונה, השילוב של שתיהם והאלילות, שזה הגיע מהמזרח, ביחד יצרו את התרבות ההלניסטית, שזאת תרבות יוון המוכרת. הם הדגישו את הספרה 6, את הטבע, את החומר, לפתח את הגוף כמטרה ולא כאמצעי לפיתוח הרוחניות והאישיות. החשמונאים הדגישו את הספרה 8, אנחנו מעל הטבע. אנחנו לא כפופים לטבע, אנחנו יכולים להיות הרבה יותר רוחניים. אנחנו מעל, אנחנו מכבי, אנחנו מי כמוך באלים השם, אנחנו עבדים של אלוקים, אנחנו רוחניים. ולכן אנחנו יודעים שכל כמעט תהפוכות היהדות במהלך ההיסטוריה תמיד הם סביב המספר 8. לדוגמה, בשנת 1948 לבריאת העולם נולד אברהם אבינו. בשנת 1958 נולדה שרה. וגם כן מתן תורה גם כן באותה קשור למספר 8. והרבה מהמאורעות שקרו עם עם ישראל במהלך ההיסטוריה הם סביב המספר 8. ניקח לעצמנו את המשמעות הפנימית של חג החנוכה, שזה בעצם הספרה 8, חשמונאים, ונדליק בקרבנו את השמן זית זך, את נר החנוכה 8 ימים בשמן, זכר לניצחון של החשמונאים שסימלו את המספר 8, רוחני, מעל הטבע, לרגל ניצחונם על היוונים שסימלו את המספר 6. תודה רבה וחנוכה שמח.